שלום לכולם, אנחנו ממשיכים בהקדמה לתלמוד עשר הספירות. הגענו לאות חף ה', מאולץ ללמוד את השיעורים הקודמים, היות וזה נדבך על נדבך כל הלימוד, וכל שיעור משלים את הבא אחריו, שיהיה שיעור לעילוי נשמת סבתי, אריקה בת קלרה, שהיום זה יום פטירתה, ובעזרת השם נעשה ונצליח ונזכה למאור התורה. אוקיי, אז נקרא אות חפי. אז אני אזכיר אולי קצת, דיברנו והוכחנו לגבי החיוב ללימוד הקבלה, על פי רבי חיים ויטל, על פי האריזל, על פי העץ חיים, הבאנו את לשון הארי, את ההסבר של בעל הסולם. תשלימו את זה במקום, באותיות הקודמות, ואנחנו ממשיכים. עוד חפי, אתה תראה איך כל הקושיות שהבאנו בתחילת ההקדמה, הם אבלי אבלים, עד כדי כך שהוא הביא בתחילת ההקדמה קושיות. מה היו הקושיות? קושיות היו, למה אני צריך לדעת כמה מלאכים יש בשמיים ומה שמותיהם, ואני צריך למלות את הבטן בש"ס ופוסקים, ואני יכול להשתגע, ורק לצדיקים מותר, ותנהג כמנהג המקום ומנהג המקום שאף אחד לא לומד, וכו' וכו'. זה אומר, בוא תראה איך כל הקושיות האלה הם אבלי אבלים, אלא הם המחמורים שפורש היצר הרע לצוד נפשות תמימות כדי לטורדן מהעולם בלי חמדה. כן, אז זה הכל תחבולות של היצר הרע להרחיק את האדם מלימוד הקבלה. מאמן טוב אגב. למה היצר הרע מרחיק את האדם מלימוד הקבלה? כי זה מה שבא לתקן אותו. היצר הרע לא רוצה שנתקן. או שהוא רוצה שנהיה במנוחה, או שיצר רוצה שנעבוד רק מבחוץ. קליפה מלשון קל ויפה. שימו לב גם שיש כלי ויש קליפה. זה אותיות דומות, קרובות. הרבה דרכים ללמוד את התורה. אחת מהדרכים זה גם על מריצת הלשון. כמו בשיר אהבה. אנחנו רואים הרבה מילים, חרוזים, תורה כולה, חוכמה עצומה. בכל אופן, אז כל הקושיות האלה, קושייה יכולה להיות מלשון גם קש, שזה דבר חיצוני. הם באו להרחיק את האדם. למה? הקליפה לא רוצה שאני אתקן, זה התפקיד שלה. גם כשהיא נותנת לאדם לתקן, זה כמו עמי וטעמי, שהמחשפה נותנת להם לאכול ממתקים. זה לא בגלל שהיא אוהבת אותם, זה כדי שהם יהיו יותר טעימים. אז באמת הקליפה מקרבת לי איתים את האדם לקדושה, היות ורק דרך הקדושה מקבלים אורות. אבל היא מקרבת אותו בצורה לא אמיתית. בכל אופן, אז זה הקושיות של יצר הרע. אז נראה את הקושייה א', שמדמים את עצמם שיכולים לקיים כל התורה כולה גם בלי ידיעת חוכמת הקבלה. הנה אני אומר להם, אדרבה, אם תוכלו לקיים לימוד התורה וקיום המצוות כהלכתן לשמה, מה זה תורה ומצוות כהלכתן לשמה או כהלכתן? כמו שאמרנו, אז דיינו כדי להשפיע נחת רוח ליוצר ברוך הוא בלבד. אז אינכם צריכים באמת ללימוד הקבלה, כי אז נאמר לכם, נשמת אדם תלמדנו, כי אז מתגלים לכם רזי תורה כמעיין המתגבר, כדברי רבי מאיר, בלי שתצטרכו סיוע מהספרים. כן? מי שבאמת כזה צדיק, בעל השגה, בדבקות עם השם, באמת לא צריך ללמוד קבלה. יכול ללמוד מצד הנשמה שלו, לא צריך אפילו ספרים. לאותו מדרגה, יכול להיות שלמדרגות אחרות הוא יצטרך חזר מהספרים, אבל כדי להגיע לשלמות במדרגתו, הוא לא צריך ספרים. לכן, אלא,
אם עדיין אתם עומדים בבחינת העסק שלא לשמה, שכמו שאמרנו, לא לשמה זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה. כמובן, יש לזה הרבה מדרגות. אז שאנחנו מדברים ברוחניות לא לשמה, לא מדובר על מעשה כזה או אחר. זה ודאי שהמעשה צריך להיות לשמה, שאני עכשיו לומד תורה, שאני עושה מצווה, לא בשביל כבוד או שכר חיצוני, נגיד כבוד, אוקיי, זה עוד איפשהו בא, לא לשמה של המעשה, אבל לא בשביל שהאוניברסיטה מחייבת אותי לשמור שבת. אז יש לזה גם ערך. אבל ברור שזה לא לשמה ירוד, אם אני לומד עכשיו תורה באוניברסיטה, לשם מחקר. אבל זה לא לשמה מצד המעשה, אנחנו לא מדברים על זה, זה ודאי שצריך להיות לשמה. אנחנו מדברים על לא לשמה ולשמה במסגרת הכוונה, במסגרת הפנימיות. שם צריך שיהיה לשמה. האם אני מקיים את התורה מצוות כדי להשפיע נחת רוח ליוצרי, או לא? לכן, האדם צריך לבדוק את עצמו, האם הוא עוסק לשמה או שלא לשמה. לשמה מצד המעשה זה לא חוכמה, זה לא מה שנמדד. זה ודאי צריך להיות לשמה, בלי זה לא מתחילים אפילו לדבר. אלא לשמה מצד הכוונה, שזה דיברנו מזה רבות, ואתם צריכים להשלים את זה מהאותיות הקודמות. לכן, אם האדם נמצא בלא לשמה והוא רוצה להגיע ללשמה, שאמרנו, לא לשמה זה מדרגה גדולה, למשל, 50% אני מקיים מצוות בשביל עצמי ו-50% בשביל הבורא. זו מדרגה גבוהה. רוב האנשים, 99% בשביל עצמם, ואולי 1% בשביל הבורא באמת. לכן, עיקר תפקיד התורה זה בבחינת המאור שבא מחזירו למוטב. למה? כי השלב הראשון של התורה זה להביא את האדם לידי הכרת הרע. כמו שאדם עכשיו עושה איזה ניקוי רעלים, פתאום הוא לא מרגיש טוב, יש לו כאב ראש, הכל יוצא החוצה. תפקיד התורה לתאר קודם כל את האדם, לתקן את מידותיו, לא של הנפש הבהמית, מידותיו הפנימיות, המידות הן הספירות כמובן, את הנשמה, את הכלי, להסיר את הקליפות, זה השלב הראשוני של התורה. בלי זה גם אי אפשר לעלות לרוחניות, היות, ואם על כוס קפה אנחנו לא מכוונים לשם שמיים, גרגירים עוד לא ירדו למטה. אז איך נכוון הלא רוחני? על מסטיק אנחנו לא יכולים לכוון לשם שמיים. להגיד בוקר טוב לחבר, מהלב באמת, אנחנו רוב הזמן מחייכים, לא כולנו חלילה, באופן כללי, בני העולם, אנחנו מחייכים, לא תמיד מתוך שמחה, כי צריך לחייך. אז על קצת החבר הרגיז אותנו, קצת הבורא הרגיז אותנו, אנחנו נסערים. על תענוגים קטנים אנחנו לא מבטרים. איך ייתנו לנו הרוחני? אז באמת, על פי התארה והכוונה של האדם, פותחים לו בנשמה לראות את הרוחניות. אבל, וכל שכן בתורה ומצוות. בהתחלה אנחנו מתאמנים על דברים קטנים. מה זה על דברים קטנים? האור שבקפה, האור שבגלידה, האור שבשניצל, האור שבזגיות, האור שבתאוות בשרים אם תרצו אפילו, מכילה מגבותכם. זה אורות מאוד מאוד נמוכים. כערף עין חולפים. אז איפה הוא נמצא? בנשמה, בנפש כמובן. אדם שבדיכאון, מאותו דבר, אפילו יעשה אותו פי אלף יותר, עדיין יהיה ריק. למה? כי החיצוניות היא רק מגרה אותי, אבל את התענוג אני מקבל בנשמה. והנשמה גודלת על פי תיקון הכלי הרוחני, על פי השוואת הצורה הרוחנית. לכן, להגיע ללשמה זה הרבה עבודה. אנחנו צריכים להגיע ללשמה לפחות על הכוס קפה, לפחות על הציצית בתפילה בבוקר, וכל שכן על כל האורות הרוחניים שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו. כל המדרגות שמחכות לנו, שחייב להזדרז. כתוב שמי שלא נושא אישה עד גיל 20, הקדוש ברוך הוא אומר,
כיפה חצמותיו, משהו כזה. אז לא מדובר רק על חתונה גשמית כמובן, אלא אישה הכוונה למדרגת חוכמה, לשכינה הקדושה, למדרגת הלשמה. אם האדם לא מתחתן עד גיל 20, שזה מדרגה של המעבר בין הלא לשמה ללשמה, שזה בגיל י' ג' עיקר הלא לשמה, עד גיל 20. אז אם הוא לא מתחתן, דהיינו לא הגיע ללשמה, לייחוד עם השכינה הקדושה בזמן הזה, הקדוש ברוך הוא יושב ומצפה ואומר לו שיפחו עצמותיו. למה? היות וצריך להזדרז להגיע ללשמה, כי הוא יכול גם להתעקע בלא לשמה, יכולה לעשות לו סם המוות. זה מצב לא פשוט, כי גם גודל לו הרצון לקבל. עכשיו הוא רוצה לקבל גם את הרוחניות, בעלנת לקבל כמובן לעצמו. אז הוא חייב להזדרז ולהגיע ללשמה. בכל אופן, אז כל המטרה של התורה, אנחנו כל בוקר אומרים את זה, רבי חנניה בן עקביא שאומר, הצער הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ולפיכך רבה להם תורה ומצוות, ונודע שזכות היא מלשון הזדקחות. אז כל עיקר התורה, בעיקר בהתחלה היא באה, בבחינת לתאר את הכלים, בבחינת המאור שבא מחזירו למוטב. להביא את האדם מתוך שלא לשמה ללשמה. שזה דרכה של תורה, דיברנו על זה רבות. אז אם אתם עוסקים בבחינת העסק שלא לשמה, אלא שתקוותכם לזכות על ידה לשמה, כמו שהוא הביא בברייתא, בין 3 ל-5 שנים, מביא שם בתנא קמא במסכת חולין. אז אומר, יש לי לשאול אתכם, כמה אתם עוסקים כן? שנה, שנתיים, 100 שנה? אם עדיין אתם נמצאים בתוך 5 שנים, לדברי תנא קמא, או תוך 3 שנים לדברי רבי יוסי, אז יש לכם עוד לחכות ולקוות, מה? שהלימוד יביא אתכם ללשמה. וזה עוד מדבר על דורה, מה אנחנו נגיד? זה הוא מדבר על צדיקים שעוד הבינו בפנימיות את הגמרא ואת המשנה. אבל עדיין, גם אם שמבינים את זה בפנימיות, המדרגה של המאור מוגבלת. למה? היות ו... חוכמת הקבלה זה הכלי הכי זך והכי גבוה שמעביר את החיבור לפנימיות. גם תורת הנגלה כולה סודות, גם המשנה מלשון נשמה, גם הגמרא. ההלכה זה הכל פנימיות. אומר שהם פסקו גם את ההלכה על פי הפנימיות. כל התורה היא ודאי פנימיות, אין פה שאלה. רק השאלה מה הלבוש הכי גבוה. עכשיו, תמיד חוכמת הקבלה זה הלבוש הכי גבוה. אבל בדורנו, כמו שהסברנו באותיות הקודמות ובכל הלימוד, זה הלבוש גם שמותאם לדור. זה מה שמשפיע על הנשמה, וזה לא סתם, זה בגלל המבנה של הנשמות, הגלגול של הנשמות, ודיברנו מזה רבות, שכל הסדר של העולם בנוי ככה. לכן, גם מי שרוצה ללכת לפי השיטה שלא להתחיל מגיל 9 ללמוד קבלה, אז הוא אומר סבבה, אבל גם הגמרא מזהירה אותך, יש לך 3 או 5 שנים. ואם לא עבר הזמן הזה, אז עוד יש לכם לחכות ולקוות. מה, אולי תגיעו ללשמה, אולי תבינו בפנימיות את הגמרא, אולי תבינו בפנימיות ההלכה. אבל אם עבר עליכם העסק בתורה שלא לשמה יותר מגימל שנים לדברי רבי יוסי, ואי שנים לתנא קמא, הרי הברייתא מזהירה אתכם שלא תראו סימן יפה בדרך הזה שאתם דורכים. ולמה לכם להשלות נפשכם בתקוות שווא, בשעה שיש לכם תחבולה כל כך קרובה ובטוחה, כמו הלימוד של חוכמת הקבלה? כמו שהוכחתי הטעם לאל, להיות עיון בנושא החוכמה דבר אחד הם עם השם ברך עצמו, עיין היטב לאל. אז זה דיברנו על זה רבות באותיות הקודמות. תראו את השיעור הקודם, נקרא המאור שבתורה, שהוא חזק מאוד, מסביר את כל העניין הזה. אז אם עכשיו יש לי מטוס לנסוע לירושלים, לעלות לרגל, ואני הולך ברגל מחוץ לארץ עד לפה, למה? יש לך מטוס, יותר מזה, חוכמת הקבלה וחללית, וקפיצת הדרך, וכבר לקפוץ מעבר לזמן ומקום. ודאי, למה לי
להעביר, אם אני יכול להעביר שיעור באינטרנט, אז מה, למה אני אחלק מכתבים עכשיו? יש לי כלי כזה משובח, למה לא להשתמש בו? וגם אם אני עקשן רוצה לנסות את מזלי בכלים האלה והאלה, אוקיי, אומר לך 3 או 5 שנים, אבל אם לא, תזדרז ידידי. למה? כי אז תורתך תעשה לך סם המוות. מה זה סם המוות? לאו דווקא שתהיה חילוני מבחינה חיצונית, יכול להיות, גם רואים שזה קורה הרבה. אבל סם המוות זה תרגיש טעם מוות בתורה, לא תרגיש תענוג בתורה. תרגיש ריק. למה? כי אין השוואה צורה בינך לבין הבורא. הצמצום פועל עליך. איך תקבל את החיבור, את האור? הלחומת הגבלה היא כל הזמן עוסקת בתיקון הכלים, בתיקון הלב, בתיקון הנשמה. אגב, כמו שאמרתי, כל התורה עוסקת בזה. אבל חומת הקבלה עושה את זה בצורה הכי גבוהה, ובנוסף, בגלל שאנחנו כל כך רחוקים בדור הזה, אנחנו לא יודעים להפיק את זה מתורת הנגלה. זולת ליחידי סגולה, וגם הם, המדרגה שלהם מוגבלת. כי חומת הקבלה זה הכלי הכי גבוה, אין מה לעשות, ככה זה. חומת הקבלה זה הזוהר, זה השפה של חומת הקבלה, זה תלמוד 10 הספירות, ששם מדברים על השגחת הבורא על בריאותיו, מה ההגדרה של חומת הקבלה? סדר של שורשים המשתלשלים על דרך קודם ונמשך, הילה ועלול, הקולעים למטרה אחת מאוד נעלה, נקובה בשם גילוי אלוקותו התברך לנברא בעולם הזה. זה כל חומת הקבלה מדברת על זה. וברגע שהם מבינים את חומת הקבלה, את הזוהר, את הפנימיות, מזה מבינים את כל התורה כולה, וגם כל התורה מתחברת, אפילו בית שמאי ובית הלל מתחברים. האמת שאפילו האטומים התחברו לתורה, אבל כי רואים שהכל כלול, אבל זה בא בשביל הרוחניות כמובן, לא בשביל העולם הזה. לכן, אומר, יש לך, אתה רוצה להגיע ללשמה, אתה רוצה לעבוד את השם, אז תעבוד אותו בצורה הכי טובה. למה אתה משחק משחקים? למה אתה בורח? אז האמת שיש קליפה, הוא מדבר איתנו מצד עבודה. אבל אולי ככה נזרוק קצת טעמי תורה. אז קודם כל רואים שב-30 שנה האחרונות, 50 שנה האחרונות, אפילו 20 שנה האחרונות, אם נלך אחורה, ממתי שאני התחלתי, 17-18, אז חוכמת הקבלה ברוך השם התפשטה, גם בחיצוניות, אבל לא משנה, התפשטה, והיום דווקא, ברוך השם, כל העולם מכיר את זה. הן בחיצוניות והן בפנימיות, אבל גם בלימוד הפנימיות, ברוך השם, הרבה לומדים. מי היה מאמין לפני 20-30 שנה? אני הייתי, כמו שלמה המלך, חיפשתי בשווקים מקום ללמוד לפני 20 שנה. מקום נורמלי ללמוד קבלה, לא היה הרבה מקומות. כמו קהלת, הסתובבתי בין מקום למקום ללמוד קבלה. אף אחד לא זה, בקושי. ברוך השם היום, כמה לומדים. אז קודם כל, ברוך השם, נבואות הזוהר מתקיימות בנו, אבל עדיין צריך להבין שאנחנו חייבים, והוא אומר, ואתם יודעים מה תיקוני הזוהר, איזה דברים מפחידים אומר על זה, שחייב להפיץ, ובגלל זה בית המקדש לא נבנה, תראו את השיעור שעברנו על שנה שעברה, על למה חרב הבית, ושלושת השבועות, ותשלימו שמה, היות וזה לימוד מהיר לרוחב, אז אני לא נכנס ליותר מדי נושאים אחרים, למרות שזה יכול הרבה להוסיף, אבל צריך להבין שחייב ללמוד ולהפיץ חומת הקבלה. אבל אם נסתכל מצד מלמעלה בעצם, אז זה לא סתם שאנשים מסוימים, לא משנה כמה תסביר להם, כמה תוכיח להם, ואתה יכול להוכיח, יש לך מיליון, טוב, לא נגזים, יש לך 1,000 ציטוטים שצריך ללמוד קבלה, יש לנו 1,000 באתר, אספנו 1,000, שמנו אותם באתר. אני בהקדמה לפנים מורות מסבירות, קראתי לפני כל שיעור איזה 5 ציטוטים. זה 100 ומשהו ציטוטים ביחד. אז למה לא לומדים? אתה מוכיח לבן אדם, לפי השולחן ערוך, תראו בהלכות תלמוד תורה, אנחנו גם נדבר על זה באות הבאה. לפי השולחן ערוך אפשר להבין שחייב ללמוד קבלה אפילו. תראו שם את הביאור של הרמה ושל הפירוש של הרמה. נסביר שם על שסתרי תורה הכוונה ולא על טעמי תורה.
על העניין עם מעשה מרכבה וכו' וכו', אבל אפילו בחיצוניות, לפי השולחן ערוך אפשר להבין שחייב ללמוד קבלה. תראו מה רבי חיים ויטל אמר בשיעורים הקודמים שהבאנו אותו. אז למה לא לומדים? זה קליפה, קליפה ששומרת על הפרי. היות ולא התפתחו עדיין האנשים האלה למדרגה, לצערנו הרב, וצריך לזרז את זה כי הגאולה תלויה בכולם, אבל לא התפתחו עדיין הנשמות האלה מספיק כדי להתחיל לעבוד ללשמה, אז מרחיקים אותם מלמעלה מלימוד הקבלה. גם תגיד לו, תוכיח לו, לא מדבר אליו. הוא צריך עוד לעבור התפתחות, אבל אתה צריך להגיד לו, אתה צריך ללמד אותו. יכול להיות, וראיתי את זה על הרבה אנשים, אחרי כמה שנים פתאום הניצוץ מהיר בו, ובזכות זה שהפצת או עשית את ההשתדלות, זה פתאום נדלק אצלו. אז אנחנו עושים את ההשתדלות ומפיצים ועושים הכל, אבל בסופו של דבר, זה לא תלוי במשהו שנעשה. תלוי בהתפתחות הנשמה. איך אומרים שהתלמיד מוכן, המורה מגיע, אז הם לקחו את זה מאיתנו, אבל זאת אומרת שיש כלי, אז האור מגיע. או יש הזדמנות לקשר עם האור. אז זה תלוי בהתפתחות הנשמות. אז לכן יש קליפה מאוד קשה על לימוד הקבלה. אבל אתם רואים שבשנים האחרונות, זה נפתח להרבה. ברוך השם, גם אם לומדים את זה בחיצוניות וזה לא טוב, אבל זה גם מדרגה, לאט לאט. זאת אומרת, זה כבר סוג של התקרבות, ואפילו חלילה כאלה שלומדים את זה בלי תורה ומצוות, רואים שהרבה מהם חוזרים בתשובה, מתקרבים, דרך פה מאות אנשים עברו בתהליך כזה שהתקרבו ליהדות, אפילו שהגיעו דרך מקומות אחרים, לא שומרי תורה ומצוות, אז איך אומרים? כל הנערים מובילים, כל הנחלים מובילים אל הים. לכן, אז זה ככה סיבה להרבה שאומרים, אני מדבר עם אנשים, הם לא מבינים, בסדר, אתה תעשה את שלך. האמת שזה לא תלוי במה שתגיד לו. זה עניין של התפתחות הנשמה. וזה תלוי בו, אבל אתה צריך לגרות אותו, זה נקרא אור מקיף. ואם יזכה, דיין מזכך את הכלים שלו גם יבין, ממילא הוא יימשך ללימוד, אפילו ייתנו לו איזה בהלוואה קצת אור מלמעלה, ויהיה לו השתוקקות ללמוד קבלה, בבחינת שהאדם ילמד תורה במקום שליבו חפץ. לכן, יש עם זאת קליפה גדולה, ורואים שלא בכל ישיבה לומדים קבלה, וזה שמירה, אבל אני הסברתי את זה בצד החיובי מלמעלה. בצד מלמטה, זה אחד ההבנות הכי חמורים שיש, וזה גורם לכל הבלגן, לחורבן הבית, לכל הבעיות שאתם רוצים בעולם. ותראו את זה בשיעורים שדיברנו על זה. דיברנו על כך רבות רבות. יש פלייליסט חשיבות לימוד הפנימיות, ביוטיוב שלנו, באתר. כנסו, תשמעו את הכל, יש שם איזה 30 שיעורים בנושא. אוקיי. עוד חף וב, וכן נממש את הקושייה השנייה, שצריכים תחילה למלות כרסם בשס ופוסקים. הנה, בוודאי הוא שכנו לדברי הכל. אמנם ודאי שכל זה אמור, אם כבר זכיתם ללימוד לשמה, או אפילו שלא לשמה, אם אתם עומדים בתוך ג' השנים או ה' השנים. למה? היות ואם אתם עסקים בגמרא לשמה, אז אתם יכולים להבין את הפנימיות מתוך זה. בצורה מוגבלת אמנם, אבל אתם יכולים להבין, אז זה כבר נותן לכם הזדמנות להגיע ללשמה. אבל כמו שאמרנו, בדורנו זה לא כל כך רלוונטי. וחוץ מזה, אנחנו לא עוסקים לשמה. עכשיו, לגבי מי שעוסק שלא לשמה, אז קודם כל מה שכתוב, 3 או 5 שנים מדובר על מי שכבר עוסק בתורה לשמה. אז הוא מותר לו להתחיל מזה. היות והוא כבר עוסק בפנימיות, אבל אם הוא לא, סיכון גדול. אבל גם מי שעוסק שלא לשמה ו3 או 5 שנים יכול לנסות את מזלו. אגב, זה לא כל כך נהוג בדורנו. אני מראש אומר, וגם הוא אומר את זה. בדורנו אתה צריך ללמוד מגיל 9. אבל אם אדם שזה מסגרת חייו, זה המסלול שלו, אז שינסה את מזלו. וכמו שאמרנו בעוד חף דלת, אנחנו לא אומרים שלא צריך ללמוד את חיצוניות התורה, אגב. למרות שככה נשמע מדברי חיים ויטל.
אבל צריך גם לראות חיצוניות התורה. שאלה מה העיקר, מה הדבר החשוב, מה הגבירה ומה השפחה, ואוי להם לבריות מעלבונה של תורה, מעלבונה של פנימיות התורה. ובכל אופן, מה שאין כן אחרי הזמן ההוא, הרי הברייתא מזהירה אתכם, שלא תראו את סימן יפה לעולם, כמו שנתבאר לאל, שלמדנו באותיות הקודמות, ועל כן מוכרחים אתם לנסות הצלחתכם בלימוד הקבלה. לנסות, למה? כי זה לא הוקוס פוקוס. זה לא מדע. זה סגולה. זה תלוי בנשמה, תלוי בתיקון הפנימי, תלוי בעבודת נפש. אבל זה המכשיר הכי טוב לתקן את הנשמה. למה? אז קודם כל, כי זה משפיע על מדרגות יותר גבוהות, כי אתה לא עובד רק בתחתית עולם העשייה, אתה עובד במדרגות יותר גבוהות, ואתה כמובן עולה בסדר המדרגה. לכן, הקושיות האלה בתחילת ההקדמה, כמו שענינו עליהן בכל האותיות הקודמות, הן בכלל לא רלוונטיות. ואם נסכם אותן בקטנה, והוא גם ידבר מזה עוד בהמשך, אבל אם נסכם אותן בקטנה, אז הוא אמר, למה לי לדעת שמות המלאכים וזה? אז קודם כל אמרנו שהכל מדובר מנשמות האדם, מנשמת האדם, מדברים שצריך להשיג, כל התורה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, שהמאור שבמחזירו למותה, והשמות האלה משפיעים על הנשמה ומתקנים אותה, ודיברנו מזה רבות. לגבי למלות את קרסו בשס ופוסקים, אז כמו שרואים, הקרס אף פעם לא מתמלא, לא משנה כמה תאכל. האדם אוכל, אז מה זה למלוא קרסו בשס ופוסקים? לא מדובר על ידע חיצוני, כי אתה יכול ללמוד מיליון פעם את הגמרא ולגלות דברים חדשים, וזה באמת ככה. אז אתה אף פעם לא יכול למלות את קרסך, אלא קודם כל לא מדובר על דבר חיצוני, אבל גם אם ננסה לענות דרך הדבר החיצוני על העניין, אז מה זה למלות את קרסך בשס ופוסקים? הקרס זה הכלי קבלה שלך, הרצון שלך. אם אתה רואה שהרצון שלך לא התמלא מהגמרא, שאתה לא מרגיש מהשס ופוסקים את הקשר להשם, את הלשמה, זה נקרא שהתמלאת. מה זה התמלאת? שהגעת לנקודה שהגעת ללשמה, או שהגעת לנקודה שאתה רואה שאתה לא מתקדם משם. שאתה לא מרגיש את הקשר לקדוש ברוך הוא דרך השס ופוסקים. אז זה נקרא שהקרס שלך התמלטה, הרצון שלך כבר מלא. אתה שבע, או שבע מייאוש, או שבע אם הגעת לשמה, זה סבבה. אבל אם אתה שבע מצד הידר, מצד זה שאתה מרגיש שזה לא מה שמביא אותך לקשר עם השם, שזה לא מסביע אותך, הרי מה זה למה? הקרס לא, אתה ממלא אותה רוצה יותר. אלא לא מדובר על כמות, מדובר על רעיון, על איכות. לכן, אם האדם מילא את קרסה בשס ופוסקים, והוא רואה שהוא לא מרגיש את הלשמה, הוא לא מרגיש קשר עם השם, אז הוא חייב לעבור לפנימיות. לכן לא מדובר על כמות של ידע, כי כמו שאמרתי, אתם יכולים ללמוד את הגמרא כל החיים, ותראו שיש עוד מה להשיג. אפילו אם תלמדו אותה, על אחת כמה וכמה, אם תלמדו אותה בפנימיות, או אוצרות מן הים. אז מה זה למלא את הקרס? שאני רואה שזהו, מציתי את זה. אני לא מגיע מפה ללשמה, אני חייב תחבולה יותר טובה. כן, יפה. שלישית, כמובן נוסיף שהוא אמר ש... זה מדובר על מי שעוסק לשמה. מי שלא לשמה, הו-הו, צריך להזדרז. אנחנו לא לומדים קבלה בגלל שאנחנו גדולים. תבינו, בגלל שאנחנו קטנים אנחנו לומדים. אם היינו גדולים, היה מספיק לנו גמרא. זה מצד אחד. מצד שני, בקבלה, וזה נדבר באות הבאה, השאלה מה לומדים? אנחנו מתעסקים בהקדמות של ההקדמות, של ההקדמות. הוא גם יגיד באות הבאה שאנחנו עוסקים בטעמי תורה, אבל גם הטעמי תורה, יש בזה המון מדרגות. אנחנו עוסקים בתחתית של התחתית של התחתית של טעמי תורה. היות וטעמי תורה זה לא עניין של ידע חיצוני.
זה לא עובר, טעם זה מלשון טעם. צריך להכניס את האוכל לפה כדי לטעום אותו. זה מה שאני צריך להשיג ולהרגיש. אם אין לי חוש טעם, אני לא משיג ומרגיש. טעם זה עניין של התפשטות אורות בכלים. טעמי תורה, שזה מותר וחייב ללמוד, ונראה בהמשך, לא מדובר על משהו חיצוני. טעם זה משהו שעובר לא במילים של הלימוד. המילים זה רק גירוי. זה עובר בנשמה, ברגש, במחשבות. זה עובר מהספר לאדם או מהרב לתלמיד. לא במילים. זה עובר מנשמה אל נשמה. כמו באהבה, אתה יכול להגיד למישהי, אני אוהב אותך ולא להרגיש כלום. זה לא עובר במילים. אתה יכול ללמוד כל החיים ולא להבין כלום. אתה יכול לעשות את הטיפים הכי טובים בקאוצ'ינג, בזוגיות ולהרגיש בדיכאון. זה רק טריק, זה רק תרגיל, זה לא הדבר. זה לא משהו חיצוני. זה לא תרגיל חיצוני. זה לא מילים כאלה שאני אקרא והם יביאו לי את הדבר. זה סגולה. זה גירוי, יש בזה גם כוח באמת. בגלל שזה מילים ספציפיות, מסודרות לפי הנשמה, אבל זה רק גירוי. סודות התורה, טעמי התורה, זה לא עובר במילים, אי אפשר גם לכתוב את זה. אי אפשר לכתוב את זה. זה עובר מלב אל לב, מנשמה אל נשמה. רוב הלימוד הוא לא עובר במילים, אם עכשיו הרב מלמד ואנחנו בשיעור, רוב הידע לא עובר במילים, הוא עובר דרך המחשבות, דרך הרגש שהרב מעביר במילים, למי שיש לו כלים לקרוא את זה, דרך הנשמה שהוא מעביר, דרך הצורה שהוא מעביר, כאילו כמו טלפתיה אם תרצו, רק זה טלפתיה רוחנית. מה טלפתיה? עדיין משווה הצורה. רוב הידע עובר בצורה, לא בחומר החיצוני. אתה יכול לשמוע הרבה והרבה ולא לשמוע כלום. כל אחד יושב בשיעור ומשיג על פי הכלים שלו. אז ממילא אי אפשר לגלות את סודות התורה גם אם רוצים. אז למה יש שמירה? למה זה? נדבר מזה. דיברנו מזה גם בפנים אורות המסבירות. אבל האמת שהנשמות כל כך, כל כך, כל כך מפותחות בדור הזה, שאנחנו רואים גם, יש להם את כל הידע שהם צריכים בלחיצת כפתור, ידע חיצוני, אבל עדיין, ידע. הדור מאוד מפותח, הנשמות מאוד מפותחות. ילדים קטנים יודעים כל מה שהכי חכמים בגלגול הקודם ידעו. מבחינה הגשמית וגם מבחינה רוחנית הרבה פעמים. אנחנו מאוד מפותחים, מאוד מאוד חכמים, נולדים כבר עם הידע של הגלגול הקודם, של הדור הקודם. ילד פשוט מבין מה זה פיזיקה בקלות, שבדורות קודמים היו שוברים שיניים להבין את הדברים. 100 שנה חקרו את האופטיקה, את הטבע של האור, את התכונות, אסטרופיזיקה. לפני 400 שנה היית, 50 שנה, 450, היית אומר שיש עוד כוכבים, היית כופר, גם נוצרי וגם מדעי. העולם כל כך, כל כך התפתח, זה סימן להתפתחות הרוחנית. אני מעביר לכם ידע עכשיו במהירות האור, פחות הזכוכית האופטית. מי המאמין שיהיה דבר כזה? זה לא בגלל שאנחנו חכמים כל כך, זה קיים. לא, האנושיות התפתחה, הנפש התפתחה, וזה התבטא בדברים הגשמיים. תארו לכם שהיו נותנים את הידע של פצצת האטום לפני 600 שנה. לעניות דעתי לא היה כדור הארץ עכשיו, למה? כי האנושות הייתה די ברברית, לא הייתה מספיק מפותחת. היו הורגים אחד את השני. עוד מלחמת העולם הראשונה, לפני כמה זמן זה היה? 200 שנה, 150 שנה, לא ספר. 50 שנה, כמה זה היה? ראשונה, השנייה, תספרו, תראו בוויקיפדיה. תראו ברב גוגל כמה הוא אומר, ותראו איזה נזקים היו, וזה עוד היה במצב שהאנושות הייתה מפותחת. תארו לכם, היו נותנים לנו ידע של פצצות, כאלה, 600 שנה אחורה, 1,000 שנה אחורה, היו, לא היה אנושות היום. אז אנחנו רואים שזה רק סימן, אבל אפילו מבחינה גשמית, אנחנו מתפתחים בהתאם לרמה הרוחנית שלנו, לא אחד לאחד, באופן כללי. זה לא סימן מובהק. מה סימן מובהק? שחוכמת הקבלה, שפירוש הסולם התגלה, זה סימן מובהק להתפתחות הנשמות, לעקבת הדמשיך. זה סימן מובהק האמת. שאר הסימנים הם כלליים. אבל הבנו את סוד האטום, את סוד האור, ברמה מסוימת. בזכות זה יש את האינטרנט, הטכנולוגיה, לא בגלל שחכמים,
העתיקו את חוקי הטבע שהבינו אותם לדברים גשמיים. חשמל, אף אחד לא המציא את החשמל. גילו חוק טבע, העתיקו אותו. בעולם הרוחני אין חשמל. בעולם הרוחני, החשמל זה הנשמה. זה האנרגיה. אני יכול להיות לי פה מיליון וט עכשיו, ואני בדיכאון, ואני ריק. יכול להיות לי 5 מסכי מחשב בבית, רואה את כל מה שאני רוצה, כל התמונות, instead of gram, רגע של gram, fake book, כל מה שאני רוצה מולי, וואלה, אני מרגיש ריק מבפנים. למה? כי אין קשר בין האנרגיה הגשמית לרוחני. זה בגשמיות. תראו אולי את הקליפ, ההבדל בין החוק הרוחני לגשמי, הרחבנו שם הרבה. אבל בעולם הרוחני אנרגיה זה נקרא מדרגת נשמה. זה אנרגיה. גם לא אוכל, אתה יכול לאכול הרבה, והפוך, אתה אוכל הרבה, יש פחות אנרגיה. מי שעסק בבריאות טבעית, לא שאני עסק, אני עסק בהרבה דברים, אבל יודע שאתה אוכל יותר, אתה יותר עייף. זה לא שיש לך יותר אנרגיה. אתה אוכל יותר, אתה יותר חלש. כי הגוף שלך צריך לאבד את זה. בכלל, אם שתית מיץ תפוזים עכשיו, נגיד, לא טבעי, זה מוריד לך אנרגיה. לכאורה, עולה לך אנרגיה, אבל האמת שזה בסך הכללי, אתה מבזבז אנרגיה. הגוף מהר רץ, מוציא את זה מהאדם, חלילה שלא יהיה לך הרעלה. אז החיצוניות לא מלמדת אותנו על הפנימיות, למרות שאנחנו חושבים ככה. אבל צריך להשתמש בה בצורה מושכלת כמובן. אבל מה שאני בא להגיד זה שההתפתחות שלנו היא בהתאם לנשמה. אותו דבר חוכמת הקבלה. אז זה הדור שפתחנו מכל הבחינות והחוכמה נפתחה וילדים צריכים לעסוק בה ואין מה להסתיר. הרחבנו מזה רבות בפני הדור כפני הכלב בהקדמה לפנים מאוד מסבירות, תראו את זה שמה. אבל הרעיון הוא שצריך לגלות, ומה שאסור לגלות, ממילא אי אפשר להעביר במילים, ואנחנו נראה את זה בהמשך. כי הסודות האמיתיים זה לא מילים חיצוניות, זה לא דברים חיצוניים, גם קמיה. קמיה זה לא משהו חיצוני. קמיה זה רעיון. קמיה זה משהו רוחני. זה כמו איזה כוח שאני קונה בתוך הנשמה, כמו איזה מגן דוד ששומר על הנשמה שלי, שזה משהו פנימי שאני צריך לקנות. זה לא משהו חיצוני. כמו שהאריזל אומר שאסור מאוד חיצוניות. גם כי האמת שזה לא עובד, וגם כי אנחנו לא יודעים מה הכוונות, ובלי הכוונות זה לא באמת משפיע. ואם זה משפיע, ההשפעה היא אפסית. זה יותר השפעה פסיכולוגית. אבל לא משנה כרגע. אז למה יש צדיקים שנותנים תמיעות? קודם כל, רוב הצדיקים לא נותנים תמיעות, והגדולים שנותנים, יש להם את הסיבות שלהם. חלק מהסיבות זה עניין שלא לשמה ככה, לחבר את עם ישראל גם בדברים הקטנים. אבל זה רק עד רמה מסוימת. אבל הכלל הוא לא לעבוד דרך קמיעות, לא לעבוד דרך דברים חיצוניים, כי זה דווקא גורם לנו לעשות פחות עבודה פנימית. אם זה גורם ליותר עבודה פנימית, אפשר קצת להתעסק בזה בקטנות, רק לצדיקים מאוד גדולים. אבל רואים שזה לא, שזה עושה הפוך. לכן אנחנו לא בעד הדברים החיצוניים האלה. אבל מה שדיברנו עליו, היות, ואנחנו מאוד מפותחים מכל הבחינות, לא צריך להסתיר, ממילא גם הפילוסופיה גונבת ומגלה, ואתם רואים שאם לא עוסקים בקבלה, ביהדות, אז הגויים עוסקים בזה, החילונים עוסקים בזה, כאילו, הכוונה בצורה חילונית, הגויים עוסקים בזה, אז הם ישמור, זה בגללנו, זה לא בגללם, היות וזה הטבע, זה לא מה זה עשה אלוקים, שהקדושה יורדת, הקליפה עולה. אז דווקא אנחנו צריכים לחזק את פנימיות התורה, ואז כמו שהוא אומר, בהקדמה לספר הזוהר, שפנימיות ישראל עולה, אז חיצוניות אומות העולם יורדת, ואגב גם הם יעסקו בפנימיות, אבל כתומכים לישראל. אגב, כותב בתנא דבי אליהו שדווקא גוי יכול לעסוק בתורה. איך הוא כותב את זה? גם בקבלה. זאת אומרת, אומר באופן כללי בתורה. אז הוא גם מדבר על גמר תיקון, וגם יש עניין שאם הוא לא עובד עבודה זרה, והוא בא כדי לתמוך בישראל, או שלומד את העניינים של העירה, כמו שהרב אומר, וככה צריך, אנחנו צריכים להיות אור לגויים.
ונעשה את זה לעתיד לבוא. כרגע ההתמקדות היא בנו. אבל דברים שעוזרים לתמיכה בישראל ולניתוק מעבודה זרה, אגב, גם במסגרת חומת הקבלה יהיה מותר ללמד לגוי. שזה דברים שהם במסגרת היראה, וזה מותר. אבל גם מדובר על הגוי שבנו. הגוי שבנו לא יכול ללמוד קבלה, לכן אנחנו לא מרגישים את האור העצום של חומת הקבלה. דיינו לקבל בענת להשפיע, גוי לא יכול לקבל בענת להשפיע. לא יכול לעלות להצילות, לא יכול לשמור שבת, כי הוא במקום החלל, במקום המקבל עד לקבל, איך הוא יעלה לעולם ההצילות? הוא לא יכול. אז צריכים לראות עם איזה צד שבנו אנחנו לומדים קבלה, עם ישראל שבנו, עם ישר כל, מלשון ישר על האל, שזה הרצון להשפיע, שזה הקו, זה הצינור. כמו שהוא אומר, שהרבש, שמה הכוונה שהקדוש ברוך הוא חיזר אחרי אומות העולם, בא לבני ישמעאל, אלה גוזלים, לא רצו לקבל את התורה, או רוצחים, בא לאסב, לא תגנוב, לא זה, לא רצו לקבל את התורה. לא מדובר רק על דבר חיצוני, מדובר על האדם עצמו. התורה מדבר, האדם עולם קטן. כשהאדם בא לקבל את התורה בפנימיות, הוא בא מצד הישמעאל שבו, שזה נקרא משפיע בעלינת לקבל, והוא רואה שאי אפשר לקבל את התורה, בלא לשמה, במשפיע בעלינת לקבל. או שהוא בא עם הסב שבו, שזה נקרא מקבל בעלינת לקבל. שזה בדרך כלל רוב הצורה שבאים איתה לתורה. והוא רואה שגם אי אפשר לקבל את התורה בעלינת לקבל. ואז הוא בא עם ישראל שבו, שזה נקרא משפיע בעלינת להשפיע, או מקבל בעלינת להשפיע, תלוי באיזה מדרגה. ורואה שהוא יכול לקבל את התורה. אבל לא חייב להיות מיליון שנה בגלגול של בני ישמעאל. אפשר ישר לקפוץ ולהיות ישראל. בבחינת פסח. לכן, בבחינת זמן ומקום, לקפוץ, לעלות מעבר לזמן. לכן, זה הכל עניין של איפה הנשמה מונחת. לכן, אין שום בעיה לגלות חומת הקבלה, להפיץ אותה. מה שלא צריך לדעת ממילא לא יודעים, ואנחנו נדבר על זה באות הבאה, נראה אולי גם נספיק לעשות את זה היום. היות וזה שיעור לעילוי נשמת סבתי, אז ככה אפשר להאריך היום יותר. אוקיי, אז כמו שאמרתי, תראו איך האנושות התפתחה. מעבירים ידע דרך אור. מי היה מאמין דבר כזה? זה כמו ניסים. אז זה בסך הכל העתיקו חוק טבע. אולי העתיקו בהמשך להעביר דרך קוונטים ידע, אני לא יודע. יכול שיגיעו לזה. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם מצד החוכמה, אבל זה לא יעזור לנו בפנימיות, זה אפילו יכול להחליש אותנו. היום אנחנו רגילים לעשות הכל באצבע, בטלפון אין לנו כוח כבר לקרוא ספר, אין לנו כוח לקום מהכיסא. זה לאו דווקא למעליותה, זה יכול להיות לגריות הגדולה. אם זה בא לבנות את הנפש, אז זה מצוין. זה מצוין באופן סביר. אני יכול להשתמש במשהו מהיר, להעביר דבר תורה בוואטסאפ למיליון אנשים, כמו בעולם האצילות כאילו, וואטסאפ, מה קורה למעלה, פייסבוק, הסברנו את זה כבדיחה, שברוחניות יש את פייסבוק, שזה בוק זה ספר, פייס זה פנים, שברוחניות יש את הפנים של, את ספר הפנים זה נקרא, ספר הזיכרונות של המלך, ששם רשום כל מה שאדם עושה, כמו שהפייסבוק מרגל אחריך, אמרת גלידה, אתה רואה פרסומת לגלידה אחר כך, אבל פייסבוק יכול לרגיע לך רק בנפש הבהמית. יש את הפייסבוק הרוחני, מזה צריך להיזהר. הוא רושם את כל מה שאתה עושה. גם מה שאתה עושה פוסט מוסתר, רק שאני אראה, בחדרי חדרים, גם זה הוא רואה. הוא רואה הכל. הרב גוגל, מלשון גלגלת, שזה בריח התיכון, שהוא מלשון גל, שהוא מקיף, מסובב ומאחד את הכל. הוא גוגל האמיתי, לא גוגל החיצוני. די בכל אתר ואתר, יהיה לנה. לכן, יוטיוב, אני שלך, לפנימיות שלך, שזה הפוך רצון תמצא צינור, זה יוטיוב. מה שמחבר אותך לעולמות העליונים. לא מה שמחבר אותך לאסתר, שלומדת קבלה. לא, מה שמלמד אותך לערוץ הסולם, מחבר אותך לערוץ הסולם. אבל אתם רואים, אולי זה כדי להרגיל אותנו לחשוב שונה. מרגילים אותנו שיש אינטרנט,
שיש מטוס, אתה עובר ממקום למקום, כאילו מקצרים לנו את הזמן והמקום. שנתרגל, זה לא מחייב כלום, זה יכול לעשות אותנו עוד יותר גשמיים. כמו שאתם רואים, יש כפתור עכשיו, זה עושה אותך יותר חלש, אין לך כוח לצאת שחק כדורגל. אז מצד אחד, עליה וקוץ בה. זה יכול להרגיל אותנו כל הטכנולוגיה הזאת, כל הידע, לחשוב שונה, לחשוב מעבר לחומר, כאילו. זה וירטואלי רק, זה לא... עוד מעט יהיה משקפי תלת ממד, עוד יותר. מה זה עוד מעט? כבר יש. זה יכול עוד יותר ללמד אותנו, כאילו לחשוב מעבר לחומר, זה גם יכול להחליש אותנו פי אלף. למה? כי אנחנו לא מצמידים לזה עבודה פנימית. או כי אנחנו משתמשים בזה בצורה מוגזמת. זה מיותר. או שזה יכול גם ללמד אותנו להתרגל, לחשוב מעבר לחומר. אז פעם מי היה מאמין שאתה מעביר ילד באוויר? זה היה נשמע כמו נס. היום זה פשוט. למה זה פשוט? זה לא כזה פשוט. אנחנו מרגילים לחשוב אחרת. אז אולי גם נתרגל לחשוב אחרת מבחינה רוחנית. אתה יכול לחקור ולראות בתורת הקוונטים משהו שסותר לגמרי את ההיגיון שלך ואת הפיזיקה הקלאסית, שחלקיק משפיע על חלקיק אחר, שיש גלקסיה מפרידה ביניהם. לא הגיוני בשום צורה, אפילו מהירות האור לא מספיקה לעבור ביניהם. אז איך הם משפיעים? יש צורה, כלל ביניהם, שמשתף ביניהם, שהוא מעבר לקודם ונמשך. כמו בחינה שכנגדו, שהוא משפיע עליהם. כמו ראש פרצו, שזה בחינת אינסוף. זה משפיע על פרטים, זה לא מגביל. אבל אתה רואים, אפשר ללמוד את החוק הזה, ולהישאר גשמיים. אפילו אפשר ללמוד על חוק, מה שאיינשטיין חיפש, ועדיין מחפשים היום, לא בטוח שימצאו, את ה... איך זה נקרא? הסימטריה של הטבע, לראות שהכל זה כוח אחד. היום יש ארבעה כוחות, שלושה כוחות, מה שהמדע התפתח, הכוח האלקטרומגנטי, בעצם הכוח החשמלי והמגנט ביחד. יש את כוח המשיכה, יש את הכוח הגרעיני החזק, יש את הכוח הגרעיני הכללי, שזה הנביאה שלו, מה שאנחנו מכירים, שמחבר את הפרוטונים. ויש את ה... כן, ארבעה כוחות, משיכה, את כוח האינטראקציה, כוח הרדיו-אקטיבי, כוח הגרעיני החלש, וכו' וכו'. היום גם נראה לי הצליחו לאחד את הכוח הגרעיני החלש עם הכוח האלקטרומגנטי, אז שלושה כוחות, לא משנה. ו... רואים אחדות, רואים שלמות, לא מוצאים את הבורא. מנסים לחלק את הבורא, מחפשים את החלקיק האלוקי. אין דבר כזה, הבורא אחדותי. כמו שהרב אמר באחת השבתות, וכמו שדיברנו הרבה בפלייליסט של קבלה ומדע, אין דבר כזה חלקיק אלוקי, האלוקות לא מתחלקת. היום אמרנו שיש את בחינת הכתר, אבל זה באמונה. אנחנו מקבלים את זה. וגם יש בו את ניצוץ בורא, ניצוץ נברא, זה כבר מחולק. כל דבר מתחלק. למה? כי התפיסה שלנו היא דרך הבריאה. ברגע שיש נברא, זה כבר חלוקה של שתיים, בורא ונברא. אז אף פעם לא ימצאו. אפשר באמונה, אבל במדע אי אפשר למצוא את זה. כי אי אפשר לחלק את האלוקות. האלוקות היא אחדותית. וחוץ מזה, הכל מורכב מעשר ספירות. אז ממילא... הכל מתחלה. אז לא חילקו את האלקטרון, לא חילקו את ה... איך זה נקרא? חלקיק הכי קטן, ניוטרינו. לא חילקו אותה. בסדר, גם פעם את האטום לא חילקו, אז מה? חלקו אותו עוד מעט. לכן, רואים איך העולם מכין את עצמו לחומת הקבלה. אפילו בשביל הפצה. ברוך השם, יש אינטרנט, תראו, אפשר ללמד, להגיע לכל אחד. אבל עם זאת, זה לא תלוי בזה, כי אני יכול ללמד את כל העולם, וזה לא ידבר עליהם. ידבר עליהם פרסומת של קוקה קולה. לכן אתם רואים שהחיצוניות היא רק גירוי, היא רק אופציה, אבל היא לא יכולה להכריח את הדבר. ועוד וזה תלוי בנשמות.
אז מה נכון לעשות? להשתמש בתחבולות של הטכנולוגיה, כמו שהרב קוק אומר, של החיצוניות, של לימוד, ולכוון לפנימיות. בסוד מערת המכפלה אתם יכולים לראות את זה בספר של הרב. ואם הבורא ירצה, ייתן לנו את הכוח. לכן, אין דאגה מסודות התורה, וכדאי לראות את ההרחבה בזה בפנים מאוד מסבירות, דיברנו מזה רבות שם. אבל אין את הדאגה שהסודות, כי הסודות ממילא מגולים. אם אנחנו לא מגלים את זה, אז הפילוסופיה מגלה את זה, בקאוצ'ינג מגלים את זה, ברמה נמוכה, אבל עדיין. ושם הם מבזים את זה, כי הם לוקחים את זה לנפש הבהמית. אז כדאי וחייב לגלות את זה בקדושה, בחוכמת הקבלה. ומה שבאמת צריך לגלות, מה שמפחדים בפגם, ממילא אי אפשר להשיג, כי זה לא עובר במילים, זה עובר בנשמות. עם זאת, יש רשעים גדולים שכן יכולים לפגום, אז בגלל זה קודם כל לא מלמדים אותם סתרי תורה, גם לא בחיצוניות, שזה רמז אמנם, אבל גם לא, ונדבר על זה באות הבאה, וגם היתרון עולה על החיסרון. חלל עליו שבת, ישמור הרבה שבתות הרבה, כי ממילא הוא יפגום ויפול לפילוסופיה או לכפירה, אז עדיף שיעבור דרך פה, יש לו יותר סיכוי לחזור למוטב. לכן יש בזה הרבה סיבות. לכן, בואו נראה, אם יש לנו זמן לאות הבאה. אוקיי, היות וזה נושא חדש, וקשור לפה, אבל נושא חדש ועמוק ביותר, אנחנו נעשה לו קובץ חדש. אז בעזרת השם שהשיעור הזה יהיה לילוי נשמת סבתי, אריקה בת קלרה, ובעזרת השם, תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים, ושהמאור שבתורה יחזירנו למוטב, ונזכה לדעת הקדושה, אמן ואמן. תודה רבה.